כפי שחז"ל אומרים את מגילת איכה או הקינות, כפי שזה נקרא, כתב ירמיהו הנביא. למעשה זה בעצם על בית ראשון, חורבן בית ראשון, שזה הזמן שירמיהו הנביא החי, ספר ירמיהו, של הרבה נבואות של חורבן והקינות. האמת שבעיקר מגילת איכה עוסקת בקינות על ירושלים העיר, פחות על בית המקדש. אבל בחז"ל אנחנו מכירים שדרשות, דרש איכה רבה ובעוד מקורות, דרשות על הפסוקים, הסברים והרחבה ותיאורים נוספים על חורבן ירושלים, הם לא עוסקים רק בחורבן בית ראשון, אלא גם הדברים שירמיהו הנביא אמר, גם בספר ירמיהו, ודאי וודאי גם במגילת איכה, חז"ל למדו מכאן גם מקורות ושורשים והשראה, גם לדברים שקרו בחורבן בית שני, למרות שירמיהו עוד לא דיבר על זה לכאורה, אבל הבינו מכאן גם ש... יש דברים שולחים גם שקשורים לחורבן בית שני, ואפילו לאחר חורבן בית שני. הכל נרמז, הכל נכתב בעצם בפסוקים. והאמת שכשאנחנו קוראים מגילת איכה, ואנחנו רואים פסוקים, שאתה אומר גם תקופות היסטוריות אפילו יותר מאוחרות, אפשר לנסות להבין את הפסוקים, ולראות אותם באותו הקשר של, של הנביא, אבל אותו אירוע ש, שקרה תקופות יותר מאוחרות. נושא הפעם, אנחנו נבקש ללכת על משהו שקרה חורבן בית שני, למעשה אחרי חורבן בית שני, וזה חורבן ביתר, ומשמעויות שיש לעניין הזה. כפי שהמשנה במסכת תענית אומרת, בפרק רביעי, חמישה דברים בעצם אירעו בתשעה באב, אז אנחנו בעצם, הצום החמור והשונה הזה מבין שאר כל הצומות. ואני בחרתי להביא דווקא דברי הרמב״ם, שכניסה לתקן בנקודה אחת, מתוך כל העניין, חמישה דברים שקרו בתשעה באב. והרמב״ם הרחיב הרבה יותר, אשר המשנה כתבה את זה בצורה מאוד פשוטה, ונלכדה ביתר, שתי מילים גמרו עניין, אבל הרמב״ם דווקא בזה אפילו יותר הרחיב מאשר כל הדברים האחרים. כך הרמב״ם בהלכות תעניות, בפרק ששם הוא עוסק בתעניות הפרקים הראשונים, בהלכות תעניות ברמב״ם עוסקים בשנקרא התעניות המזדמנות בגלל צרות מקומיות, נקודתיות שהיו. אבל פרק חמישי, הפרק האחרון, שם עוסק רמב״ם בתעניות הקבועות, וכמובן שכל ההלכות של תשעה באב תופסים מקום נכבד. אבל קודם כן, הרמב״ם פותח ומציג מה ולמה העצומות. ואז הוא כותב כך, בתשעה באב, חמישה דברים יראו בו. נגזר על ישראל במדבר שלא יכנסו לארץ, על פי מסורת חז"ל, ידועה, אתם פחיתם בחייה של חינם, אני אקבל לכם בחייה לדורות. וחרב הבית בראשונה ובשנייה, עכשיו בריחות רבה, ונקדה עיר גדולה, וביתר שמה, והיו בה אלפים ורבבות מישראל, והיה להם מלך גדול, ודימו כל ישראל וגדולי החכמים שהוא המלך המשיח, ונפל ביד גויים, ונהרגו כולם, והייתה הצרה הגדולה כמו חורבן המקדש. על זה אני רוצה להתעכב. הוא באיזה ריחות רבה, רמב"ם נתן זה משקל, אחר בית בראשונה, בשנייה, בסדר. נגזר על ישראל להיכנס לארץ, בסדר. ביתר גדולה, נחרבה וכו'. ובו ביום המוכן לפורענות, שזה כבר יום באמת מוכן לפורענות, חתון רופוס הרשע ממלכי אדום את ההיכל, וציווה לוקיים ציון שדה תחרש. גם לפי הפסוק במיכה אותו דבר. אם כן, אנחנו שמים את הכל על הציר ההיסטורי, על אותם חמישה דברים שאירעו בתשעה באב, אז יש משהו באמת מחזיר אותנו למספר בתורה, פרשת המרגלים, וחזרו בתשעה באב ובחו ונזרע על המסעי שלא נכנסו לארץ. בית ראשון, ובסדר, בית שני ואילך, יש לנו בית שני, חורבן הבית השני. חורבן ביתר, שזה לוקח אותנו לכיוון של מרד בר כוכבא, שזה כמה עשרות שנים אחרי. ועוד אחר כך, באתון רופוס, עוד לפני כן אפשר בעצם לומר, חרשתון רופוס את האחד, זאת אומרת, גם נשארו, מזבח נשאר, ועוד משהו שנשאר שם, לא ישיר שריד ופליט, לא נשאר שום דבר. זה בעצם על הציר הזה, מבחינת ציר הזמן, הולכים כל אותם חמישה אירועים שקרו בתשעה באב, וכאמור, אנחנו נצא לתקם את העניין הזה של חורבן העיר ביתר. אז קצת רקע לעניין, ירושלים חרבה, למניינם, שנת 70, משהו כזה, ואחר כך אותם תנאים, רבי עקיבא, שמתחבר כידוע לבר כוכבא, ויש את המרד של בר כוכבא, והוא מצליח שנתיים, ולהחזיק בירושלים, כפי שהגמרא בסנהדרין אומרת. ואחר כך מגיע באיזשהו שלב אדריאנוס קיסר לארץ, שבתחילה דווקא עושה רושם שהוא טוב ליהודים. יש בחז"ל, אנחנו לא נתעכב על זה עכשיו, יש בחז"ל דיבורים כאלו, פילוסופים כאלו, שאתה כל מיני שאלות, משיבים לו, וככה ואחרת.
אבל באיזשהו שלב הוא שינה את אורו, והיה חזרי מאוד ביחס לעם ישראל, גזירות השמד של אדריאנוס שאנחנו מכירים, והביטויים החריפים שיש בחז"ל, אדריאנוס, שחיק תמיה, כן, שחיק עצמות, שעצמותיו יישחקו, ושלא יש היום משום דבר, שמת החזרי מאוד ורע מאוד, והוא בעצם מדכא את המרד, ובעצם בכך עולה מזה הייתה איזו תקווה, משהו כמה עשרות שנים אחר חורבן הבית, שמצליח, מלך המשיח, ומה שהרמב"ם פה רומז, הרמב"ם בהלכות מלכים מרחיב הרבה יותר, רבי עקיבא שקרא עליו, דין מלכה משיחה, על בר כוכבא, שחשבו, הנה, אותו, הולכים, כמו שהיה לך חורבן בית ראשון, 70 שנה גלות, והנה חזרו לארץ, ונבנה בית המקדש השני וכולי, חשבו שהם, תשימו לב גם מספרית של שנים, זה כמעט אותו דבר, הם למניינם שנת 70, מעת בר כוכבא, 132 עד 135, בדיוק מספר שנים מאוד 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 דומה, כמה עשרות שנים בודדות, והנה אנחנו חוזרים בחזרה, אבל לא, התקווה הזאת נגוזה, ואת ההמשך, מה קרה אחר כך, אנחנו יודעים. מה שאנחנו נצא לבוא ולהראות, באמת, להבין את העניין הזה של חורבן ביתר, שזה ממש שקול כמו חורבן בית ראשון, בית שני, זאת אומרת, אותה רשימה, אותו ציר, והרמב"ם שהרחיב, לא הסתפק מה שחז"ל, המשנה אומרת במסכת תענית, ונלכדה ביתר, מה? אז הרמב"ם כבר הרחיב לנו יותר, ובואו נראה עוד מקורות נוספים שמשלימים את התמונה. אז קודם כל, כמובן, הגמרא שלומדים בדרך כלל בתשעה באב, בגיטין שם, אגדות החורבן, אז שם הגמרא קצת, אבל יותר במדרש ויותר בירושלמי, הרבה יותר רחב. אז בואו קודם כל ניקח מה שיש בגמרא. אם כי חלק מהדברים יחזרו על עצמם שנראה את התמונה יותר מלאה במדרש רבה או בירושלמי, כפי שמיד נראה. ובכן, אומרת הגמרא ככה, זה הגמרא מוכרת, אז אני אתקדם. השקה דריספק חריב ביתר, מה? דאבי נהיגי, כי אבי מתלת ינוקה, שתלי ארזה, היה מקובל, היה נהוג, שכשהיה נולד תינוק, שותלים את צרז, וינוקתה, שתה נולד תינוקת, שתלי טורניטה, שיטה. חייב ימין סיבור, שהם היו מתחתנים, קיצי לאו, ואבו גנה, שהם מתחתנים, וקוצצים את העצים, ועושים איזה חופה, או משהו מעין זה. קיצור, יום אחד, דאבי כחלפה, עברת את הקיסר, יום אחד עברה שם הבת של הקיסר, אידבר שקה דריספה, כי נשבר האופן של הגלגל של העגלה. קצו ארזה ואלה, אז קצצו שם אחד העצים האלו של הארץ, שהיה מוכן לקראת יום של חתונה, וככה תקנו לה את הגלגל. עתו נפיל עליהם מחניו. אז תמפלו עליהם כולם, אז אתם קוצצים את העץ ארץ שמיועד לאיזה חתן שעתיד להיות, ועתו מרמו לקיסר, מרדו בך יהודי. היהודים, בם הבת של הקיסר, ומתקנת משהו, כולם, המחנה כולו מתנפל עליהם, ואומרת הגמרא, בקיצור, עתי עליהם. אז כמובן שזה כשלעצמו, יש שם כמה דברים, הקמצו בקמצה, ושקדר יספק, ותרנגול תרנגולתה, מה שגמרא אומרת, כל אחד זה דורש הסבר בפני עצמו, זאת אומרת, רק אני אגיד בקצרה, כי זה לא הנושא שלנו הפעם, ברור שלא בגלל קמצו בקמצה, או שקדר יספק, זה, שלושת המקרים הללו, זהו. זה ביטוי למשהו קצת יותר עמוק, למשהו קצת יותר רחב, זה בעל די ביטוי, דרך הסיפור הזה, או דרך הסיפור הזה, דרך הסיפור הזה, אבל זה לא אומר שזה העניין עצמו. יש הרבה דברים, אבל זה ביטוי למצב רוחני, או למצבים אחרים שהוא בעם ישראל, ולכן זה בעצם היה ביטוי של התוצאה שהביאה לכך. מה שאותנו מעניין כרגע, שבאמת היה סוג של התמודדות, לא פחדו שזה הבת של הקיסר, ועלו עליה כל המחנה, כמו שאומרת הגמרא בצורה פשוטה, והמלך התעצבן, ועלה עליה. משחה הגמרא ואומרת, אבל הפסוק הזה שאותו לקחתי ככותרת, מה שאמרתי לכם שמתוך הפסוקים גלת איכה חז"ל דרשו דרשות, למרות שירמיהו דיבר על בית ראשון, גדה בו חורייף כל קרן ישראל, אמר רב זר, אמר רבי אבא, אמר יוחנן, אלו 80,000 קרני מלחמה שנכנסו לכך ביתר בשעה של החדוע. כלומר זה לקחו את האופן, נקרא את הדברים כפשוטם. יורד החתיכת עץ, לתקן את הגלה, 80,000 חיילים על ביתר, והרגו בה אנשים, נשים וטף. עד שהלך דמה ונפל הים הגדול שלו. אנחנו מבינים שלא בגלל הסיפור המסוים הזה שהם בת של הקיסר, זה כבר זה משהו שהציט את הכל, זה סי שכבר הדליק את כל העניין. 80,000 חיילים, נביא לעניין. והביטוי, עד שהלך דמה ונפל הים הגדול. ביתר, אנחנו יודעים פחות או יותר איפה זה ביתר, זה בערך באזור דרומית, ירושלים, לא בדיוק באותו מקום שמצאת העיר ביתר שלה, אבל משהו באזור הזה בכל מקרה. הים הגדול, שזה פשוט, זה הים התיכון, זה לא אוקיינוס, כן, אבל בכל זאת, הים הגדול, זה חתיכת מרחק בכל זאת, אני תכף אראה את זה יותר מדויק, והדם שנשפך, זה חזר שרוצים לתאר, שנשפך המון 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 דם,
יכל להציף את הים הגדול, זרם עד הים הגדול, זאת אומרת, זה באמת הרג עצום, 80 אלף חיילים על ביתר, שמיד נראה, לא הייתה עיר קטנה במיוחד בכל זאת, אבל בכל זאת זה כמות הדירות של חיילים. שאת הגנה השם התאומה הקרובה הייתה, רחוקה הייתה מיל, יש פה גרסות, 40 מילים, מיל, לא נכנס עכשיו לעניין הזה. תניה, רב לזר הגדול אומר, שני נחלים יש בבקעת ידיים. אחד מושך אילך ואחד מושך אילך, ושאו חמים שני חלקים מים ואחד דם. זאת אומרת, זה אותם תיאורים שהיה באיזה ביקה, שהיה שם שליש, שני שליש מים ושליש דם, וכתוב זה תיאור שרוצה לבוא, אמרנו, ישפח המון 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 דם בקבות הסיפור הזה. ומתאים את הטענה, 7 שנים בצרו עובדי כוכבים את קרמיהם מדמם של ישראל בלא זבל. זאת אומרת, האדמה הייתה ספוגה, וכל כך הרבה דם שנשפח שם, לא יודע אם זה חומר דישון טוב או לא, אבל לפי מה שחזל אומרים, כן, לא היה צריך לעשות שום זיבול אחר ושום פעולות אחרות שעושים בקרקע. והאדם הזה סיפק, האדמה הייתה רוויה, הייתה עשירה מאוד, צריכה להיות עשירה. וזה, האדם הזה, 7 שנים, זאת אומרת, גם אם אנחנו יודעים לפעמים שמה שקרה בכלל, יש גוזמה כזאת, רוצים להעצים את העניין, בסדר, אז היום זה קצת גוזמה, אבל יש פה איזה ביטוי מאוד מאוד חזק, הארס וההרג והשפיכות דמים שהייתה שם, הייתה עצומה ונוראית של חורבן העיר ביתר. זה כבר קצת מסביר מה שהרמב"ם אומר, היו באלפים ורבבות, וקצת נרוגה כולם, הייתה צרה גדולה לישראל. אחרי זה בהמשך הסוגיה, גם בקצת, נראה במדרש הזה יותר טוב, אמר רבי חנינא בר יוחנן, 40 שאה קצוצי תפילין נמצאו בראש הרוגי ביתר. וגם זה יש כל מיני פרשנויות, רק ביטוי של כמויות של אנשים, כמויות של תפילין, זאת אומרת, ראשים שהיו בעצם, שהם מצאו שם. רבי ינאי בר שמואל אומר, 3 קופות של 40-40 שאה, מדי 40 קופות של 3-3 שאים. קיצור, זה לא משנה ככה מספרים והדיוק בהם, וכל כמה זה באמת מדובר, אבל שוב, כמויות אדירות. הוא אמר רבי עשי, 4 קבים מוח נמצאו על אבן אחת. הוא אמר 9 קבים, אבל כאן, מה יקרה, בת בבל השדודה וכו' וכו'. קיצור, וניפצת עולייך אל הסלע. אז התיאורים הקצרים האלו בגמרא אצלנו שעוסקים בחורבן ביתר, זה מה שנוגע לנו, כי תכף נראה את זה באריכות יותר בירושלמי ובמדרש, מבטאים ארס, אנשים כאילו צדיקים, תפילין, ובכל זאת הרגו את כולם. זה לצורך מה שאנחנו תמיד לומדים את הגמרא בגיטין, אז הבאתי את זה, אבל בחווה הרבה יותר גדולה מופיע בירושלמי במדרש, יש גרסות, אני כבר אומר, יש גרסות בירושלים, יש גרסות במדרש, דברים שאני כבר תרגמתי פעם, זאת אומרת, זה לא במקור, זה בארמית. הרבפתי, כי אנחנו לא עוסקים עכשיו במה הגרסה הנכונה וכתביה, זה לא הנושא שלנו כרגע. אתה אומר, הסיפור כשסיפור, אז אני כבר לא זוכר בעצמי מה מפה ומה משם. הרבפתי את הנוסחאות קצת לצורך אליו, זה אותו סיפור. ראיתי אחרי מקודם פה באחד הקלסרים שיש את המקור הזה גם, אז תשבו אחר כך. ועוד תסגור בירושלמי בעצמו. תניה מר עבדה ברבי אליי, ברוך, רבי היה דורש, הכל כל יעקב ידיים די עשיו, קולו של יעקב צובח ממה שעשו לו ידי עשיו בביתר. זה לא הפרשנות הרגילה שאנחנו בדרך כלל נותנים לפסוק הזה. שוב, גם בסוגיה פה בגיטין, בעבודת אחורה, כל זמן שקולו של יעקב נמצא בתי מדרשות, אז אין ידיו של עשיו שולטות. ופה זה פירוש אחר. הכל מצווחה של... של ארץ ושל חורבן, משמעות אחרת. תאים שאומר חי, עקיבא רבי היה דורש, דרך כוכב מיעקב, דרך כוזבא מיעקב. זה בר כוכבא. רבי עקיבא כעדה וחמי בר כוזבא, שהוא היה רואה את בר כוכבא, היה אומר, דנו מה כמשיכה. וכך חשבו, הנה, הוא נכה בית המקדש, יש פה מישהו שמצליח לארגן את כולם ולמרות ברומאים, זה מלך המשיח, המשיח חוזר. אמר לו רבי יוחנן בן תורתא, עקיבא, היה לו עשבים בלחייך, ועדיין בן דוד לא יבוא. אז גם פה אפשר להתעכב, לראות שפה ויכוח כבר אז, באותם שנים, לא כתוב כמה שנים זה, באותם שנים אחר החורבן, רבי עקיבא רץ קדימה, יש כאלה שרוצים לומר שכל הסיפור שאתה אומר רבי עקיבא שמתו במגפה, אז עושים את זה במסגרת המלחמות שהיו, במסגרת מרד בר כוכבא, יש פה בלי סוף, חקרו ודיברו על זה, אבל בין חכמי ישראל אמרו, לא, זה לא זה, זה בכלל לא הכיוון, זה לא עכשיו, זה לא מדובר עכשיו, זה לא יכול להיות. ומה שירושלמי רומז פה, שאומר רבי יוחנן בן תורתא, אתה מגזים, זה לא הולך לכיוון הזה בכלל. והנה אותו סיפור בגמרא שלנו. אמר רבי יוחנן, כל אדריאנוס קיסר, כל יעקב, מה שאמרנו מקודם, כן, שצועק מה שעשה לו עשיו,
הורג בביתר 80,000 ריבו. אם תשאו את זה לבבלי, שדיברנו מקודם, 80,000 קרני מלחמה שיחסו לקרח ביתר, והורגים 80,000 ריבו. 80,000 ריבו זה 800,000 אנשים. מבינו את הפרופורציות, זה כמעט מיליון אנשים. זה מספרים פה מדהימים. אמר ביוחד 80,000 זוג שתוקרי קרנות, זאת אומרת, הוא מוסיף על הבעל, הבעל כתוב 80,000, הוא אומר לו 80,000 זוגות, זה 160,000 חיילים, שתוקרי קרנות הם מקפים את כל ביתר, וכל אחד היה ממונה על כמה חילות. זאת אומרת, צבא ענק, שהיו מחלקות ופלוגות, כל מה שמקובל היום, וקדימה לגמור את העיר הזאת. והיה שם בן קוזיבה, והיו לו 200,000 מטיפי אצבע. זה מה שאנחנו מכירים, שהוא היה עוקר להם את האצבעות, הוא אומר, תגיד את זה, הוא שם יגיד את זה, כדי להכשיר אותם להיות חיילים טובים. עוד הם מבינים, זה אדריאנוס מבין, היה מרד בירושלים, ברכוח היה בירושלים שנתיים, זה דוקה, וברחו לביתר, ובעצם שם היה המעוז הגדול, שלאחר אותו ניסיון, שאומנם נכשל, בירושלים. עכשיו בעצם התכנסו כולם, באמת עיר גדולה, ואנחנו נראה גם מיד בהמשך שאדריאנוס ידע, אבל שהוא שובר את הסיפור הזה של ביתר, בעצם זה, איך אומרים, זה המקה פטיש שכל חורבן בית שני. זה בעצם הסיפור. זאת אומרת, אני רק ישווה שנייה לבית ראשון, תשעה באב נחרב בית הראשון, אנחנו גם מציינים צום גדליה, שקורה כמעט חודשיים אחר כך. למה? כי זה היה מסמר האחרון בארון, כמו שאומרים, המקה פטיש האחרון, ששארית הפליטה שהייתה פה בארץ ישראל, עם גדליה בן אחיקם, שמינו אותו להיות אחרי קצת על היהודים שנשארו פה, ובגלל זה מחלוקת פנימית עם ישמעאל בן נתניה, כתוב גם זה נחרב. אז כיוון שזה אמנם קורה אחרי החורבן, אבל זה כאילו עוד איזה מסמר בארון, עוד איזה מכה, כך אם היה זה נגמר, אז בערך משהו קורה, זה קורה כאן, אבל כמובן בפרופורציות אחרות, לא חודשיים אחרי החורבן, פה זה כמה עשרות שנים אחר החורבן, אבל זה אותו עיקרון, זאת אומרת, אם יש איזה ניצוץ של משהו שרבי עקיבא בכלל חושב, זה מלך המשיח הגיע, אז זהו, עכשיו אדריאנוס עם כל הכוח, עם כל העוצמות, כפי שמיד נראה, הולך ומחריב את העיר ביתר. וכך אומרת הגמרא. והיה לו כן 200,000 מטיפי אצבע, זאת אומרת, יש פה מספר חיילים, אם בוא נגיד 160,000 חיילים של אדריאנוס, 200,000, זה מכובד, כוחות. שלחו חכמים ואמרו לו, עד אם אתה היית עושה את ישראל בעלי מומים? שכל, זה לא מה שזה קרה עכשיו, יכול להיות שזה איזה ירושלמי מחזון את הוויכוח הישן, שאמרו לו, מה אתה עושה? מה אתה עושה אותם בעלי מומים? אמר להם, וכי איך אפשר לבודקם? איך אני יודע אם הם חיילים טובים ואמיצים? אמרו לו, כל מי שלא רוכב הסוסו, ועוקר ארז מלבנון, לא נכתב בסתר שלך. תעשה מבחן אחר, אם הוא רוכב הסוס ועוקר עץ, זה אומר שהוא בעל כוח, שהוא בעל עוצמה. אני מניח שעושים להם כל האימונים קודם וכן הלאה, כי זה לא פשוט לעקור עץ תוך כדי נסיעה על סוס, אבל קיצור, זה היה המבחן ברור הסופי שלו. קצור, מה הוא עשה? היו לו 200,000 כך ו-200,000 כך. אז היה לו, היה לו מהסיבוב הראשון והיה לו מהסיבוב השני, יופי. קצור, 400,000 חיילים זה בחיית מכובד ואמיצים, מהסיבה הזאת ומהסיבה אחרת. זאת אומרת, באמת יש פה, אם כן, עוצמה אדירה שגרים קשה, שאדריאנוס צריך להתמודד איתו, זה מכובד. קיצור, וקטעה בדנפק לקרבה, שהיה יוצא לקרב, אבל אמר, ריבון ידלמה, רבנו של עולם, לא תיסוד ולא תחשיף, אל תעזור, ואל זה, אנחנו נסתדר לבד. הלו אתה אלוהים זכתנו ולא תצא בציבותינו. זאת אומרת, זה גם התחושה של גייבה. אנחנו נסתדר בלעדיך, זה דבר בפני עצמו. אנחנו מכירים גם מלאכים אחרים שאמרו את זה, אנחנו אל תתערב, נסתדר לבד, ושם היו ניסים, אבל זה נושא שהוא אחר. אבל זה סוג של, אנחנו נסתדר כזה. אתה מצליח, ואתה חזק, וצבא ענק, 400,000 חיילים. ומסתבר שזה נכון, יש פה איזה משהו, 3 שנים והמחצה עשה אדריאנוס מקיף על ביתר. הוא לא הצליח, או שלא ניסה, אבל בכל אופן, צר על המקום, 3.5 שנים ניסה, או חיכה 3.5 שנים, כדי להגיע, שיגיע הרגע שיכבוש את המקום וינטרל או ידכה לגמרי את המרד הזה. ואבי רבי אלעזר מודי יושב על השק ועל האפר, מתפלל בכל יום ואומר, ריבון העולמים, אל תשב בדין היום, אל תשב בדין היום. והבין שזה בסוף, יסוף לדבר הזה, אבל יושב רבי אלעזר מודי, רבי אלעזר מודי, ומתפלל לדבר הזה. עכשיו, איך זה נפל בסוף? פה זה מדהים, זאת אומרת, איך עם כל יש פה שתי צורות ענקים, אדריאנוס בא עם כל כך הרבה חיילים, בביתר יש כל כך הרבה חיילים.
רק רב אמיתי, באמת רציני כזה. איך בסוף העסק נופל? לא סיבה אחרת לחלוטין, דבר מדהים. אומרת, שאלמי, בא אדרינס מייזלה, רצה אדרינס להיכנס פנימה. אמר לי אחד קוטאי, אמר לי אחד הקוטים, אם ניקח את זה כפשוט, אם מדבר קוטים, אז קוטים כדוי הם הכירו בתוך עם ישראל, יצאו מתוך עם ישראל, ככה סתם גוי, איך אמר לו קוטי לצורך עניין, לא תזי לך, אל תלך ככה סתם. דן לך ממה מבד, הוא משלים לך מדינתה. תן לי, אני אסתדר לך את העניינים, ואני אדאג שהכל יהיה בסדר. מה הוא עשה? תראו מה זה מודרני של היום. אלה מן ביבה דמדידנטה, אני חז דרך הביוב, דרך מנהרה, טיק. הגיע לעם ישראל, לא, לא מקורי מה שנקרא, חמאס. כבר לאדריאנוס היו מנהרות, והוא נכנס מי מגיע לתוך עם ישראל. העל, ואשכח רבי לזר מודעי, קיים מעצלי. הוא נכנס וראית רבי לזר מודעי שמתפלל שם. עבד נפשי לחיש לבגו עודנה. עשה את עצמו כאילו הוא לוחש לו משהו באוזן. חמונה בני מדינתה, ראו את זה בני המדינה, שהגוי הזה לוחש משהו באוזן לרבי לזר, שכנראה הוא היה עסוק בתפילה והוא באמת לא שמע שום דבר, וגם ממשל מיר, הוא באמת לא לחש לו, עשה את עצמו כאילו הוא לוחש באוזן, לא, לא באמת לחש. אחר הם ראו אותו, ראו בני המדינה, שאותו גוי לוחש משהו לרבי לזר. והייתו נגבי בן קוזיבה. אז הביאו אותו, את הגוי הזה, לבר כוכבה. אמרו לחמינה, נהוא סבא, משתי עלי חביבך. ראינו את הסבא הנחמד הזה, את הגוי הנחמד הזה, מספר או לוחש משהו לחביבך. שימו לו שהם קוראים רבי לעזר מודי החבר שלך. חביבך. אמר לי, מה אמרת לי ומה אמר לך? מה אתה אמרת ומה אמר לך? אמר לי, אנא אמר לך, מלכה קטל, אם אני אגיד לך, אז אתה תהרוג אותי. והיא לא, המלך שלי ירוג אותי. והיא לא ענה, אמר לך, אל תקטי, אם אני לא אגיד לך, אז אתה תרוג אותי. זאת אומרת, אני עכשיו יוצא לא טוב. אם אני אגלה לך, אז המלך שלי ירוג אותי. אם לא זה, אז אתה תרוג אותי. קיצור, טוב לי, מלכה, קטל לי אתי ולא אתה. אני מעדיף שהמלך שלי ירוג אותי ולא אתה. טוב, אמר לי, מה אמר לי? אמר לי, דנה משלים מדינתי. אני מוכן להיכנע. אני מוכן לעשות שלום. אתה, גבי רבי לזר מודעי, אמר לי, מה אמר לך, דין קוטיה? שאלו עכשיו עשו תחקור לרבי לזר מודעי, מה אמר לך, הקוטי הזה, הגוי הזה? אמר לי לא כלום, כי כמו שאמרנו מקודם, הוא עשה את עצמו כאילו הוא לוחש באוזן, אבל באמת הוא לא לחש, לא שום דבר. ומה אמרת לי? אמר לי לא כלום, הוא לא אמר לי כלום, אני גם לא אמרתי לו כלום, רבי לזר מודעי אמר בסדר. אומרת הגמרא, יאב לאחד ביעוט וקט לי, נתן לו בעיטה והרג אותו. את רבי לזר מודעי. זאת אומרת, כמו אחרי הצבא הענק הזה, ושלוש וחצי שנים הוא לא מצליח, איך הגוי הזה, התרגיל שלו שהוא עשה? רואים שזה תרגיל מבושל כזה. הוא בא לחש כאילו משהו באוזן, הפך אותו כאילו למשתף פעולה, ישר חשדו בו, הוא אמר, כן, הוא בעצם מרגל, הוא סגר לו עניינים, ואני צריך לסגור איזה פינה כזאת שהוא הולך לעשות שלום או משהו כזה, ויצר סכסוך פנימי, בסכמו של דבר, מי שהתפלל כל היום, מה אומר לו, אותו קוטי למיר, שמה יש שם, זה מזכיר גם אגדות אחרות, כל זמן שמקריבים קורבנות, לא תוכל עליהם, יש מוטואים שחוזרים על עצמם הרבה פעמים. אותו גוי אומר בעצם לאדריאנוס, תשמע כל זמן שרבי לזר מודעים שם מתפלל, חבל הזמן שלך, אתה לא תצליח. חייבים באיזשהו מקום לפתור את הסיבות של רבי לזר מודעי, שמתפלל ויושב בסק ותענית ואומר לו היום ולא היום תעשה דין. יצר סכסוך פנימי, הפך את רבי לזר מודעי כאילו למשטאפ כזה, משתף פעולה יחד עם, עם הצבא הרומי, הרג אותו בכוכבה ש... רבי עקיבא, ביחד, וזה, אבל לא, כמו שאתם רואים, הוא כזה בעל כוח, בעל עוצמה וחכמי ישראל. גם הלג הזה, חביבך, החבר שלך הזה, שאתה, איך שהוא שומר עליו, שכאילו מתפלל והרג אותו. עכשיו תראו את התגובה של חכמי ישראל. מיד יצתה בת קול ואמרה, הוי רואה אלי לא זווה הצון חרב הזרוע, ועל אין ימידו, זרועו יבוש תיבש, ואין ימינו כאות יקה. הרגת את רבי אלעזר המודעים, זרועם של כל ישראל, ואין ימינם. וכמובן יש פה, הביטוי הוא כפול. העין, אני אפשר פה לדייק במדרשים, העין שהזרוע שאתה בעצם, את היד שאתה הכרת, או את הזרוע שאתה הופכת לישראל מומין, ואין ימינם, העין תמיד זה תורה, עיני ישראל, חכמי ישראל, תמיד זה, זאת אומרת, גם את הכוח וגם את ה... לפי כך, זרוע של אותו האיש יבוש תיבש, ואין ימינו כאות דיקה. מיד נלכדה ביתר, אם כן הוא לא מתואר פה בדיוק איך, אבל נלכדה ביתר, ונראה בן קוזיבה. זאת אומרת, זה העניין הזה שהרג את רבי לזר מודעי, הסכסוך הפנימי הזה,
הכל, כאילו, כל העוצמה נחלשה, ויכל אדריאנוס להיכנס להחריב את ביתר. עתין, תנון רישה, גבי אדריאנוס. הביא את הראש לו גבי אדריאנוס. אמר לו, מה קטל הדין? אז מי הרג אותו? אמר לאחד קוטאי, אנא קטלתי. אני הרגתי אותו. אמר לי, חמלי פיתום, חמלי פטור, לך תביא את הגופה שלו. אשכח חכינה כרוכה עליו. הביאו את הגופה של בן כוכבה, וראו שנחש כרוך עליו. אמר, זה אדריאנוס גם מבין. אילולי אלוה דקטלי, מה נביא אכל קטלי? זה אלוהים הרג אותו. זה אף אחד לא, זה נהרג בקרב, אבל זה לא כתוצאה, איזה חרב פגע בו, איזה חץ או משהו כזה, אלוהים הרג אותו. נחש היה כרוך עליו. וקרא עליו, אילולי קיצורי נצורי מחרב, השם מסגרם. עכשיו פה התיאורים שקראנו קודם בבבלי. והיו הורגים בהם, והולכים עד ששקע הסוס בדם עד חותמו. שוב התיאורים הקשים הללו של אדם, והאדם מגלגל סלעים, עשוי מהם שאה, עד שלח אדם בים 4 מיל. אם תאמר שאתה קרובה לים, וחוקם לים 40 מיל, שוב אמרו 300 מוחי תינוקות מצאו להם לחד, נוצאו 3 קופות סוטי תפילין של 9 שיאים, יש מותי השעושים. שוב התיאורים שראינו גם בבבלי על הכמיות הדירות של דם, וההרג הגדול, וההרס הגדול וכו' וכו'. עכשיו, מה זה ביתר? שם הכתב עיר גדולה וכו'. תני רשב"ג אומר, 500 בתי סופרים היו בביתר. תלמודי תורה. והקטן שבהם, אין פחות מ-500 תינוקות. תעשו לבד את החשבון אחר כך מה מדובר. עיר ענקית, כל כך הרבה תלמידים, ותלמוד תורה, כן, לומדי תורה. והיו אומרים, אם באים אסונים עלינו, במכתובים הללו חוצים להם ומנקרים את עיניהם. זאת אומרת, מה שאנחנו לומדים תורה, כן, זה בכתובים, המאה פה מיותרת. וכיוון שגרמו הבנות, היו כורחים כל אחד ואחד בספרו וסופים אותו, ומכולם אומר רשב"ג לא נשתער אלא אני. היה שם עבור אחד הילדים או משהו כזה, ויכולים לדעת יותר מה שקרה שם. וקרא על גרמה, שהוא פסוק מאיכה, הניעו לילה על נפשי מכל בנתירי. עכשיו זה כמויות אדירות של דם ואנשים, אתם מבינים שם עיר ענקית, כל כך הרבה זה, שוב תיאורים קשים. קרם גדול על אדריאנוס הרשע, 18 מיל על 18 מיל, כמין טבריה לציפורי. המרחב מטבריה לציפורי 18 מיל, והיה לו קרם ענק, תמיד עסקו גם בבבלי, ששבע שנים הגויים השתמשו ב... לא זיבלו, כי היה להם את הדם. לאדריאנוס היה קרם של 18 מיל, כמו טבריה לציפורי, והקיפו גדר מהרוגי ביתר מלא קומה ופישוט ידיים. לקחו את הגופות ושמו אותם גדר, ככה. זה ציור מזוויע. הקיפו גדר של 18, מרחק מטבריה לציפור, איפה טבריה אנחנו יודעים, איפה ציפור אנחנו יודעים, מרחק כזה, הקיפו את הגדר בגופות של האנשים. שמע, מאבי. מי שרוצה לקחת פה עומק של מדרש, אנחנו בדרך מכירים, משתמד רובין יודע את זה, גודל של מחנה ישראל זה 12 מיל ל-12 מיל, גם בתורה בעצם אנחנו רואים זה כבר. 12 מיל ל-12 מיל, אבל יש גם דעה שבגמרא, שגודל של מחנה ישראל זה 18 מיל ל-18 מיל. כאילו מיל וחצי לכל שבט. אז קרם שגודל, אותה מידות בדיוק, 18-18 מיל, זה גם כן אומר פה משהו בעניין, ולא גזר עליהם שיקברו, עד שעמד מלך אחר וגזר עליהם שיקברו. זה מה שנקרא הורגי ביתר שנתנו לקבורה, תכף נגיע לעניין הזה. אז הנה, שוב תיאורים מזוויעים של פה מה קרה לעיר הענקית הזאת, ולקחו את הגופות ועשו מהם גדר. אמר רב חונה, ושנתנו הורגי ביתר לקבורה, נקבעה הטוב והמיטיב. זה הגמרא ידועה יותר, אתם נראה אותה בפנים. הטוב שלא נשרחו, זה גם אומר דבר מדהים. והמיטיב שניתנו לקבועה. אז תכף נראה את הגמרא בפנים, אולי תקפצו עכשיו, נחזור שנייה אחר כך לשם. הגמרא ברכות מאוד מוכרת, אמר רב נחמן, משה תיקן להם לישראל בקעת הזעם בשעה שירד להם המן. וישוע תיקן להם בקעת הארץ שנכנסו לארץ, ודוד ושלמה תיקנו בני ירושלים. דוד תיקן ישראל עמך, אבל ירושלים עמך, ושלמה תיקן הבית הגדול והקדוש. זה מוכר. הטוב המתי, ואומרת אמרה ביבנה תקנועה, כנגד הרוגי ביתר. הרי המרכז התורני אחר החורבן היה יבנה, אחר כך התגלגל לכיוון הגליל, אבל במקביל המרכז התורני רבי יוחנן וזכאי, ואחר כך השושלת שהמשיכה, רבי גמליאל וכן הלאה, זה היה ביבנה תקנו כנגד הרוגי ביתר. למה? דאמר רב מתנה, אותו היום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה, תקנו ביבנה הטוב המתי, והטוב שלא הצליחו, והמתי שניתנו לקבורה, זה כמו שהופיע שם בירושלמי. ומתי זה היום הזה שתקנו אותו? זה גם תאריך מאוד מעניין, הגמרא בתענית, מי שזוכר בדף יומי לפני כמה זמן. הרשום מגמליאל, לא ימיתו עם ישראל כ-15 באב, אחרי יום הכיפורים, ואז הגמרא שואלת,
גם זה תמיד מדהים, אצלנו איזה הפוך בדיוק, טוב, טובי אב אנחנו יודעים למה שמחים, מה פתאום יום כיפור, אבל בגמרא כמובן זה הפוך. מי שלמה יום כיפור כסליחה מחילה, ידעו בחוד אחרונות, 15 באב, מה זה? אותו רב מתנה, כן? אפשר להשלים? יום שניתנו בו הוגבת על הקבורה, ואמר רב מתנה, אותו יום שניתנו הוגבת על הקבורה, תקנו ביבנה אותו המתי, ואתה מסיר ובדיוק לקבורה. זאת אומרת, זה היה בטובי אב. זה מדהים גם מבחינה נוספת, התאריך הזה, כי אם אתם זוכרים, העניין של המרגלים של תשעה באב, ומתי פסק כל העניין? גם בט"ו באב. אז שני תאריכים שמאוד מסרקים פה עניין. מכל מקום, צד אחד אתה אומר, כזה ארז גדול, צד שיקרא בו איזה משהו ניסי שדורש הסבר. כזאת צבא הייתה, שם שפכו דם, שהסוס טבע שם, וקיפו גדר, וכמויות אדירות של מים שהגיעה עד הים התיכון, ובכל זאת קרא פה איזה משהו אחר, שהגופות הללו נשארו, ולא נרכבו ולא הסריחו, ובסוף גם הובאו לקבורה. מה העניין? עכשיו, מה העונש כל כך חמור? ומצד שני גם, אז למה הם לא הסריחו ולמה ניתנו בסוף לקבורה? כאילו, משהו פה באמצע קורה. אז בואו נמשיך, נחזור שנייה למדרש, למדרש, להגמרא, וגם מסבירה את זה. תני רבי יוסי אומר, נון בית שנה עשה ביתר אחר חורבן בית המקדש. וגם המספר 52 הוא גם מעניין, אבל לא משנה כרגע. ולמה חרבה? על שהדליקו נרות. זה המסמן שלה, הוא לא במקום. על שהדליקו נרות אחר חורבן בית המקדש. ולמה הדליקו נרות? בוא נצא את הסימן שאלה. פה הסיפור מדהים. שבכלל פניו נראה, בוא נעזר, מישהו אחר אז השם. לא. שהיו בוליוטי, השירים של ירושלים, שירי ירושלים, יושבים באמצע המדינה. יושבים במרכז העיר בירושלים. כאשר היה עולה אחד מביתר להתפלל בירושלים, היו שואלים אותו, אם אתה רוצה להיכנס, אני זה תרגום, זה לא בדיוק, זה לא הנסתים של ירושלמי. האם אתה רוצה להיכנס מועצת העיר? אמר לא. אם אתה רוצה לעשות שליט בעירך? אמר להם לא. אמרו לו, שמענו שיש לך אחוזה, לא אחווה זה אחוזה. האם רצו לך למכור לנו? אמר להם, דעתי למכור כלל. היו ירושלמים כותבים שטר שמחר להם את אחוזתו, ומחתימים עליו די שקר, ושולחים את השטר למנהלי האחוזה ואומרים, כאשר פלוני בא לאחוזה, אל תיתנו להיכנס, כי מחרה לנו. אבל יש פה איזה תיאור מוזר כזה, אנשים מביתר עולים לירושלים, עולים לרגע, בזמן שבית המקדש שהיה קיים, ואנשי ירושלים עושים איזה מסחרה כזה איתה, אנשים שם עשירים, עושים כזה, אתה רוצה למכור לנו, צריך עובדים עליו, מרמים אותו, וכך מנשלים את האנשים. מה זה גרם לכך? והיה אומר הביתרי אחר כך, הלוואי ונשברה רגלי, ולא הייתי לזווית הזאת לירושלים. איזה אנשים יש שם? אותם בזאת, אנשי ירושלים. והוא שאמר הכתוב, צעדו צעדנו מלכת ברחובותינו, גם פסוק ביחה, קרב קיצנו, מלוא ימינו, קיבה קיצנו. צעדו צעדנו, תשם הדרך, שתהיה שומע הדרך, ההולך לארמונות האלו. קרב קיצנו של הבית הזה, מלוא ימינו של הבית הזה, אבל גם הם לא ראו טובה כדכתיב, שמח ליד, לא ינקה. זאת אומרת, על פעם שאתה קורא את המדרש, אתה אומר, רגע, באמת, מי שלא בסדר פה בסיפור, נשי ירושלים, מה זה הדבר הזה? מרמים אנשים, עובדים עליהם, ועד שהוא חוזר הביתה, אופס, הסתבר שאין לו אחוזה, כל הדברים מוזרים כאלה. מצד שני, המדרש לוקחת במקום אחר, גם לוקחת במקום אחר, אומר, לא, לא, אבל לא מדברים ככה לירושלים. לא אומרים, הלוואי בירושלים תחרב. מה זה, כאילו, העיר הזווית הזאת, כאילו, העיר הסכנה הזאת, אני יודע, מילים יותר חריפות, אפשר להגיד עליה. לא אומרים ככה לירושלים. מצד אחד, אתם יכולים, היו שרים וטובים, ותיאורים, בתי כנסיות, סופרים, ו-500 תלמידים, כל מקום, וזה וזה, ועל פניו קצוצי תפילין, יכולה, אנשים טובים. ומצד שני, זה שהמסר היה, לא צריך לעזור לנו, ביזיון לירושלים, גם הם לא בסדר. וככה לא, למרות ששוב, אנחנו יודעים, גם בית ראשון, איך הייתה לזונה, קריאה נאמנה, וקראו רק בהפטרה בשבת, והתיאורים, אנחנו מכירים גם בחז"ל המדרשים בבית ראשון, וגם הנביאים, על הבית, על מה שהיה בירושלים, דברים נוראים ואיומים, ההתנהלות הפנימית שם, שרייך סוהרים, חווי גנבים, כל התיאורים שבנביא, ואנחנו מכירים את התיאורים הללו. לא מדברים ככה על ירושלים. לא אומרים לבית שהיא תחרב. שהיא נחרבה, הם מדליקים נרות, היו מבסוטים. אז גם שמח ליד לא ינקה, סוג במשלב. יש פה איזה משהו מורכב בהתנהלות, לכן גם העונש שלהם היה מורכב. מצד אחד, באמת, עשו את הכל, והתיאורים הנוראים הללו של הדמים המרובים שנשפכו שם, אבל מצד שני, שמו אותם מסביב, והגופות נשארו ולא קברו אותם, ולא הצריכו, ואפילו ניתנו בסוף לקבורה. לקח כמה זמן, שופר כמה נושא, מה הפשר העניין? אז בא לרוך השולחן, הרי אנחנו אומרים את זה בברכת המזון,
אז הוא הסביר את זה ככה, תדלגו אחרי הגמרא, לומר להורות לנו, שאפילו בשעת כעסו של הקדוש ברוך הוא, עושה עמנו ניסים ונפלאות. דן לך ניסים גדולים אל הורגי ביתר, שיהיו מונחים רבות בשנים, על פני הארץ, ולא ישריחו. ואחר כך ניתנו לקבורה, והמסר שלו, וזה סימן, שהקדוש ברוך הוא לעזוב אותנו לעולם, אף בעת שאנחנו חוטאים לפניו, כדכתיב יסור ישראל נהיה, אבל למוות לא נתנני. זה מסר אחד שהוא רואה בו, ולכן אנחנו מזכירים דלקת המזון, נעלים כל פעם, אנחנו תקנו את זה אז, אנחנו אומרים את זה כל פעם שאנחנו אוכלים. וגם שהגיע למצב כזה, שבוח הוא, הרב קוק לקח את זה למקום נוסף, מי שיסתכל שם אחר כך, בולת ריהו בעינייה, יראה שהוא מסביר את הכל, מה החידוש של משה רבנו, יהושע, דוד, שלמה, ועכשיו הרוגי ביתר. תקנו ביבנה הטוב והמיטיב כנגד הרוגי ביתר, שהוא סימן לדורות. כדי נפלט ביתר, נגדעה קרן ישראל לשעתה. נכון, זה גמר את הכל. והנה נשמרה צורת ההרוגים, עד שלא די שלא הרכיבו לה בית צורתם, אלא שגם לא הסריחו. להיות לאות, שגם אם איננו חשובים כנטולי כוח החיים מחרב האויב שירה בקודש, נשאר הגוף, זהו, גם גוף בקושי נשאר. שמור בנו כוח חיים נפלא לשמור צורתנו העצמית. וממילא אנו פתוחים על התעודה יותר מאשר תעודת הכלל, שהיא מחוקה מאוד, בוא תבוא בזמנה. וזוהי דוגמת הגבורה המורה לשמירת ישני אפר עד את קץ שישוב לתחייה, כן תשוב כל הגדולה יותר נשגבה אל עמנו באחרית הימים. וזהו הטוב לעצמנו שלא הצריכו, כי לא תשיג יד הגלות והריסה יותר נוראה לבטל צורתנו העצמית. והמטיב שנתנו לקבורה עד את קץ שיעמוד לגורלנו הנשגב. נשאר המצב הכמעט סופי. זהו, אדם מת, כל כך הרבה אנשים מתים, זהו, לא נשאר כלום. הגוף נשאר, וניתן לי קבורה, כי קבורה זה סימן לתחיית המתים. זאת אומרת, גם במצב ש... זה לא רק האנשים הללו הספציפיים הללו שנהרגו שם, זה סמל ואות לעם ישראל, גם הצמים הכי קשים שיכולים להיות, אפשר לקחת דברי ארוך השולחן, שקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, וגם זה, אבל תדע, זה גם שמשאירים אותך, זהו, מבחינה גופנית, כמעט לא נשאר לך שום דבר, יש עתיד ויש תקווה, ובסוף זה חוזר וחזרה. זה לא רק במקרה מסוים הזה, גם לאורך כל הגלות, שבאמת לא נשאר כלום מעם ישראל לכאורה. הרגו את הכל. אבל יש תמיד נשאר איזה גרעין של חיות, ותחזור לך לתחיית המתים, הכל יתעורר בחזרה. זה בעצם היה המסר. זאת אומרת, בית המקדש נחרב, עבור היה ניסיון של מרד, או זה ניסיון כזה שלא הצליח, ופתאום בא איזה מכה אחרונה כזאת, גמרה את העסק מכל הכיוונים, באמת לפעולה הזו אין תקווה ואין עתיד. תדע לך שיש עתיד. יש עתיד, גם נשאר רק גוף. הנה, זה לא ישריח, הגוף נשאר, הגוף של האומה תמיד יישאר, וקברו אותו, ויש תחיית המתים, וזה הכל יתעורר מחדש. אני רוצה לקחת את זה כדי להסביר עוד משהו. לא רק בעניין של מוות וחיים, והרגו ודם, וכל התיאורים הקשים שקראנו מקודם, אלא משהו שעוד קורה בחיי אדריאנוס, במצב של חיים, שהוא יתאר אולי גם פנים אחרות של כל הסיפור. אדריאנוס באמת, חזל הוא רשע גדול. אנחנו רואים גם ככה באים בכמויות כאלו והורגים ומחריבים. יש עוד סיפורים בחזל, שהוא באמת מתנהג ברישות אכזרית. זאת אומרת, אי אפשר לשבץ אותם פה, הכל היה סביב חורבן ביתר. בסדר, זה הבנו, סגרנו את העניין. אבל יש איזו אכזרית, נוראית, נוראית, נוראית שיש של אדריאנוס, ואף פי כן יש נקודת שבר שבעצם אומרת אותו רעיון, שגם אצל אדריאנוס אתה משדר לו מסר אחר. האכזריות של אדריאנוס הופיע במדרש, באיכה רבה הופיע כמה פעמים דברים עליו. רבת השם, ושוב פסוק באיכה. רבת השם, ריבי נפשי, גלת חיי, ראית השם מבטתי, שופטה משפטי. סיפור ידוע, אני חושב. אחד יהודי עבר קדם אדריאנוס ושאל בשלומי. יהודי אחד עבר לפני אדריאנוס והוא שאל, דרש משלומו של המלך. אמר למענת, מי אתה? איך אומר למלך? אמר לו יהודה, אז היהודי אומר, אני יהודי. אמר לו, ואית יהודה עבר קדם אדריאנוס ושאל בשלומי? עבר יהודי וגרם, אני חבר שלך שאתה אומר לי שלום? אז זה בסבו רשי, הרג אותו. עבר אוך רמן חמה, עבר אדם אחר וראה, מה אני אעשה? אבל לא שאל בשלומו, הוא כבר למד. אמר למענה, אתה אמר לו יהודי. אמר לוי את יהודה, אבל קדם אדריאנוס לא שאל בשלומי? שכמובן הפוך, כן? עובר יהודי לפניי ולא אומר, לא דורש, לא אומר שלום למלך? כמובן הפוך. אמר, איזו וסבור יש, תרגו אותו. אמרו לו סנקליטים של העוזרים שלו, החיילים שלו, לאיתן הדנה, מה אילן עובידה דמי, אנחנו לא יודעים מה שאתה עושה. זה שאל בשלומך מקטיל, זה לא שאל בשלומך מקטיל, מי שואל בשלומך תורג אותו, מי שלא שלומך זה גם הורג אותו, כי מה זה, איך אתה מתנהג, מה הסיפור הזה? אמר לו, תראו מה זה, הוא עונה להם בשאלה.
ואתם בעין מלכה יתי איכנה הבאה למקטלה בסוני? אתם תגידו לך לרוק את הסונים שלי? מה זה משנה איך אני רואה? פעם על זה ופעם על זה. אגב, לקחו את ה... אני כבר זוכר פעם, קראתי שמישהו... ככה השואה, אנחנו פעמים גם עוסקים גם בקינות, מוסיפים קינות לשואה, והתנהגיות שאנחנו כן, עשו ככה, אז נענשו על זה, עשו אחרת, אז נענשו על זה. ממש, סוני ישראל מכירים את השיטות האלה. ורוח הקודש צובחת ואומר, פסוק באיכה, להמשך הפסוק שם, ראית שם הפתתי, ראית כל נתמתם, כל מחשבתם לי. זה אכזריות, תשמע קיצור, מה זה משך, אני הורג אותם, אז זה, אז זה, זה, הסיבות לא משנות. ואותו דבר גם כן, איזה תרגיל כזה שגם אנחנו מכירים תקופות אחרות וגם בשואה, שאמרו ורימו ושיקו ובלפו את היהודים. אדריאנוס שחיק עצמות, הושיב שלוש משמרות. אחד בחמתה ואחד בכפר לקטיה ואחד בבית אל דיהוד. אמר מי שיברח מכאן, יני צוד מכאן. ומי שיברח מכאן, יני צוד מכאן. לא משנה, נגיד להם נפטרו אותה, נפסו אותה מכל המקומות. הכריזו הרומאים, מכל מקום שיהודי, תמון שם יצא. והמלך יעשה לו טובה. חכים אוכל, נבלים פרסים. יש לא הבינו. אלו שהבינו, לא יצאו. אמרו שזה תרגיש, שזה עבודה בעיניים, לא יצאו. אבל שלא הבינו, יוצאים וניצודים והורגים אותם. נתכנסו כולם בקעת בית רימון. כל מי שהם תפסו, שלא הבין את השקר שיש פה, הפסיד כולם בקעת בית רימון, שאנחנו מכירים את גם בהקשרים אחרים, גם בפסוקים וגם בחזל. תראו את הציניות, אנחנו מכירים גם שהוא מהשואה, דברים כאלו. אמר אדריאנוס, עד שאני אוכל קרן גלוס כזו, וערך תרנגולת זו, אבקש מהם, עומד ולא אמצא. תרגו את כולם. עד שגומר את ארוחת צהריים שלי, אני לא רוצה לראות פה אף אחד אחר כך. מיד יקיפום לגיונות והרגום. ושוב, האדם בוקע והולך עד שהגיע לקף כליס הנער. אכזריות, לשמע, תיאורים כאלו. ועם זאת, שם משהו אחר. זאת אומרת, זה אותו רעיון שגם שנראה לך שאין חיות, אין כלום, כזה מלך אכזרי, כזה רשע, כזה... יש גם היסטוריונים, הוא שאומרת, היה מטורף, הוא שהיה משוגע כל הזמן. זאת אומרת, התחלה הוא בא כשאמרתי, יש בחזל כל מיני שאלות פילוסופיות כאלו ששואל את רבי יהושע בן חנניה וכל דבר, שינה את הרעיון לגמרי, גזרות קשות, ובאמת, אולי בעקבות המרד, אבל המרד היה עד הרבה קודם, אבל הגזרות, לא ללמוד תורה, לא לעשות ברית מילה, זה גזרות השמד שאנחנו מכירים בחזל, זה זה. אז הנה גם סיפור אחר. וזה מופיע, שהוא הסיפור הזה תכף יוכר לכם, זה סיפור חוני המעגל, אבל בוורסיה אחרת. חוני המעגל זה בזמן הבית, שוב, מי שלמד תענית לאחרונה, זה בזמן הבית. והכניסו תנורי פסחים, זה קורה אחרי החורבן. אבל הרעיון שם מאוד דומה. הוא אומר לך ככה. מסב באדריאנוס המלך, כשהוא עובר למלחמה, הולך עם הגייסות שלו ללחם מדינה אחת שמרדה עליו. מצא זקן לך בדרך, שהנותן נטיות תאנים. אמר לי אדריאנוס, אתה זקן, ועומד ותורך אם תגיע לאחרים? אמר לי, אדוני המלך, הרי אני נוטע. אם אזכה אוכל מפירות נטיותיי, ואם לא יאכלו בניי. מוכר, חוני המעגל כזה. עשה שלוש שנים במלחמה. תזכרו שמקום, אני לא יודע אם זה, שהמצור על ביתר היה 3.5 שנים. אז, כן או לא, אני לא יודע, אבל מספרים דומים. וחזר לאחר 3 שנים, ומצא לאותו זקן באותו מקום. עברו שנות אורלה, זה פסוק על אורלה, זה פרשת קדושים. זה דרשה על פסוקים של אורלה. מה עשה אותו, לא של המלך מותר לאכול אורלה, אבל בכל זאת... מה עשה אותו זקן? נטל לסלסלה, ומילא אותה ביקורי תאנים יפות, וקרב לפני אדריאנוס. אמר לפניו, אדוני המלך קבל מעבדיך. אני אותו זקן שמצאת אותי בהליכתך. ואמרת לי, אתה זקן, מה אתה מצטער עומד ותגיע לאחרים? הרי כבר זקני המקום יכול מפירות נטיותיי, ואלה שבתוך הסלסלה, מהם ענתך. אתה זוכר? ואני, הנה, כך. מיד אמר אדריאנוס לעבדיו, תלו אותה ממנו, ומלאו אותה זהובים ועשו כך. נתן לזקן הסלסלה מלאה זהובים, והתחיל הולך ומשתבח בביתו לאשתו ולבניו, וסך להם את הדמאסה. לא מתאים. הוא אומר, באחד כזה ירוג אותו, לא יודעים, הוא יפוך. אז הוריד את הפירות, שם לו כסף, שפילפלאות. זה מופיע, זה תנחום, התנחום פשוט לקחתי כזה בעברית, אז לא צריך לתרגם. אבל בקהלת רבה מופיע, ויקרא רבה מופיע בארמית. בקהלת רבה, שם יש תוספת, שלא מופיע, לא יודע, רק קהלת רבה זה מופיע. שוב בארמית, אמרו לעבדוין, אמרו לו עבדים שם, כל מוקרא תכירנה לעד סבא יהודה, כזה כבוד אתה עושה לה... סבא יהודי הזה, לזקן יהודי הזה, אמר לו, בריאה אוקרה, ואני לא מכיר לה, אלוהים אוהב אותו. הלכות ימים זכה, אז אני לא אכבד אותו. ומשפטים לא מתאימים. אחרי זה המדרש ספר סיפור המשך, הייתה שכנתו עומדת שם, ושמע מה אמר הזקן. בא הזקן, סיפר כל הסיפור, שמע את זה. אמרה לבעלה, כל בני אדם הולכים, הקדוש מונתן להם, מזמן להם טובה, ואתה יושב בבית חשוך באופל, בית חשוך באופל.
היש שכן שלנו, קיבל את המלך בסלסלה של תאנים, ומלאה לו את הזהובים. תראה מה זה. חבל, אז מה? ואתה עמוד, אותו סל גדול, הוא מלא אותו כל מיני מגדים, מלא תפוחים ותאנים ושפר. מה זה, רק תאנים? תביא הכל. ושאר פירות יפות שהוא אוהב אותם הרבה, שהוא אוהב אותם, הרבה לך וכבדו בהם. שמה הם מלך הזהובים כמו שעשה שכננו הזקן. לא חכם במיוחד, אבל זה מה שאמרה לו. הלך ושמע לאשתו, ואתה סל גדול, ומילא אותו כל מיני מגדים, תאנים ותפוחים, לא כל מיני מגדים כמו שהציע לו, ושאר פירות יפות בכל אופן, ואתה על הכתפו וקרא לפני המלך בקונפדר, במקום, ועמד ואמר, אדוני המלך, שמעתי שאתה אוהב את הפירות, ובאתי לך בדיחה בתאנים ותפוחים. המלך סדיונתי שלו, תלו אותם ממנו ותפחו אותם על פנת, תזרקו לו את כל הפירות על הפנים שלו. עמדו ופשיטו ערום ותחילו תופכים אותו על פניו, ושנפחו פניו, ניפחו אותו במכות בברית פשוטה. שימו את עיניו ועשו אותו דוגמה, כאילו שמו לו שני תפוחים בעיניים, שלחו אותו הביתה. והלך אותו בפחי נפש, הוא עשוי דוגמה בוכה. והייתה אשתו סבורה שהוא בא בשם מלא זהובים. וראתה אותו עשוי דוגמה בנף פוחות, וגופו משובר ומוכה. אמר לו, מה לך? אבל שמעתי לך, והלך לך בית היום אחות הסל, ותפחו אותו על פניי, כאילו זרקו אותי. זרקו את הפירות על פניי. ששמעתי לך, ויטלתי אותו עשה לתרוגים, כבר מרגמים אותי כל היום. מזל שלא שמעתי בקולך, להביא לתרוגים בכלל, קצת יותר מתפוחים. והמדרש מסיים, וזה ההקשר של המדרש שם, כי תבוא אל הארץ ונטעתם ואורלה וכו'. המדרש מסיים אומר, לפי כך לא יבדל אדם מן הנטיעות, אלא כשם שמצא עוד, יוסיף ואיתה, ואפילו יהיה זקן. זה הקשר של הרשע. אמר גדול ישראל, לימדו ממני כי יכול אני צריך, שמה ואתה אלוהים גן עדן מקדם. כתם, כמובן, כמו שאמרתי, הסיפור של חוני המעגל כאילו מאוד מאוד דומה, אבל יש פה כמה דברים. כאילו יש פה גם אדריאנוס, וגם הזקן הזה שאנחנו לא יודעים את שמו, זקן מופלג בימים, ועוד חיית 3 שנים אחר כך, והשכן והשכנה כמו שאומרים. שכל אחד זה משדר משהו אחר, זה ברור לנו לכל, שאדריאנוס לא צריך כמה תפוחים ופירות, יש לו כנראה קצת יותר. באמת, לא יודעים להגיד את זה, נגד בטיפשות גמורה. כאילו המלך צריך את זה של פירות, אוהב פירות, תביא לו, ייתן לך כסף. זה נשמע מטופש לחלוטין, והבעיה שלה שומע, אולם לא לגמרי, היא אומרת לו, הוא רק מביא תאנים ותפוחים, והוא חוטף מה שחוטף. היא גם לא הבינה, וגם השכן לא הבין, מה שאדריאנוס הבין. זה מה שהמדרש אומר. אדריאנוס הבין, וגם הקשוח הזה, הרע הזה, האכזרי הזה, הנורא הזה, קרה פה משהו אחר. מה איזה זקן אחד, שהוא, מה הוא זקן כזה, אדם חלשלוש מסתומן, אדם בוגר מאוד, דוקטור מכמה היה, מול מלך אמתני, עם צבא אדיר, עם חיילים שמוכנים לעשות כל מה שהוא אומר, ופתאום נוגע לליבו. הוא שואל אותו שאלה, תגיד, מה אתה, אין לך עתיד בכלל. הוא אומר, לא, אני איזה שמשכיות, והוא נוטע ומביא לו אחר כך, והמלך קולט פה, והמשפט שאומר, האלוהים שלו אוהב אותו, הבורא שלו אוהב אותו, אז אני לא אכבד אותו. הרי זה לא שהמלך אוהב פירות, זה לא הסיפור בכלל. והכסף וזהב זה לא תשלום עבור הפירות. יש איזו הערכה, יש איזה משהו אחר שעומד מאחורי הדברים. אני רוצה להגיד שזה אותו רעיון בעצם של הנתנו ההורי ביתר לקבורה ושלא הסריחו ונתנו לקבורה. זה, אבל זה בחיים, זאת אומרת שיש פה מצב של מוות, אז אתה אומר, טוב, מוות זה כמו שהרב קוק הסביר, אורך השולחן, זה מגיע כמעט עד הסוף, ואת יודע, יש צמיחה. גם מהקבר יש צמיחה, יש תחיית המתים, אנחנו מאמינים בזה, הגוף נשאר, אומנם בקבר הוא מתקלה, אבל אנחנו מאמינים שבלי כדי שאלה שאלה, מה יהיה בתחילת המתים, רמב״ם ואחרים, אבל בגדול, יש חיות חדשה. וזה בעצם המסר שהוא אומר לו, שהוא אומר למלך. ותאנים עוד יותר, שזה מין, אתם יודעים, תאנה זה הפרי הראשון שמופיע בתורה, בתנ״ך. עלי תאנה זה הפרי הראשון שמופיע. ויש ביקורים, אף פעם זה נראה, כאילו מביא לו ביקור, אדוני המלך, אני מביא לך ביקורים, כאילו, ככה זה נראה על פניו. כאילו, זה לא, מה אתה גוי, מה אתה מביא לו את העניין? אבל הוא לא עושה את זה כביקורים, כי המלך שאלתו שאלה, והמלך הלך למלחמות. ושוב, המלך, אתה נמצא לרומאים, אתה לא חוזר הטורני. הוא היה כובש גדול, אגב. הוא קבע שם חצי עולם, ובאכזריות רבה מאוד. זה עניינם היה, זאת אומרת, רוע ואכזריות, ולכבוש, ולשפוך דם. זה החיים של האנשים אז. מול אחד שהוא הורס, ושובר, ושופך דמים כזה, רואים באכזריות, וכמו שאומר שם לעבדים שלו, אתם תגידו איך להרוג את הסונים שלי, ככה, מה שהעיקר להרוג. ופה איזה זקן, אחד השטוש לחלוטין, ומצליח להיכנס לו ללב. הוא אמר לו, לנו יש עתיד, לך לא יהיה כלום. קראתי פעם, שמצאו, אתה יודע, המלכים הרומאים,
היו, יש כל מיני פסלונים כאלה, אתם יודעים, צלמים כאלו שלהם, שגם במטבעות אנחנו מכירים את זה, זאת אומרת, כמו שהופיע בחז"ל, שמלך חדש, לא כמו המטבע שלנו שהוא קבוע, שקל, לירה, דולר, איך מלך היה יודע שהוא מלך, כמו שגמרא אומרת במגילה לפני כמה דפים, שמטבעו יוצא, שטבעו יוצא. אחד הסברים שהוא, יש מחליף מטבע ועם הדיוקן שלו, אנשים סוחרים בזה, זאת אומרת, משתמשים בזה, זאת אומרת, זה מקבלים אותך לשלטון. וכמה היו מעמדים פסלים, והם מצאו. ומצאו גם, יש במוזיאון ישראל, או ארצות המקרא, לא יודע איפה יש את זה, מוזיאון ישראל בעצם, כן. מוזיאון ישראל, יש מצאו באחד החפירות, אני לא יודע איפה, לא זוכר, מצאו דיוקן של אדריאנוס. הזכרתי פעם שאחד חוקר תנ"ך, אחד ממורי התנ"ך, מפורסם מישהו פה בארץ, אמנם בן גוריון זרק אותו מכל המדרגות, היה פרופסור ישראל אלדד, שייב. אז בן גוריון העיף אותו בזמנו, אבא של פרופסור, נו, היה בכנסת, אלדד, אריה אלדד. אבא. כן, בגד, היה מפורסם, סיפור היסטורי ישן. הסיפור שהוא כל פעם היה לוקח קבוצות למוזיאון ישראל, ועמד מול הפסלון הזה של אדריאנוס, אז הוא אומר לו משהו כזה, כאילו אומר לפסל, אדריאנוס, אדריאנוס, אתה שלא רצית שהרסת פה את הכל, החרפת פה את הכל, ושינית את השם של ירושלים לאליה קפיטולינה, וכל מה שאתה עשית, מסוף איפה הדיוקן שלך נמצא? במוזיאון ישראל בירושלים. שם הדיוקן שלך נמצא בסוף. את שני הדברים, טוב, פה איפה מוזיאון ישראל בירושלים? זאת אומרת, זה חיות. זאת אומרת, לעומת המלאכים הגויים, שכל זה פסלים, ורוע, וערס, וחורבן, לנו זה נטיעות, זה עשייה, זה טענה, זה לראות החיים לא כמו השכן והשכנה ברמה המטופשת. שהמדרש צוחק עליהם באיזשהו מקום, זה לא הסיפור. באמת זקן שבא וטורח ולא מפחד לומר את האמת, למלך הגדול, אם לא אני, אז הדור הבא, עוד שתי דורות. אני אומר את זה גם בהקשר של הימים שלנו, כמו שהרמב"ם שם בהמשך כותב, יש צרות, יש תעניות, דברים מקומיים, לא עליהם, לא עליכם, שום גשם חסר ובצורת וכן הלאה, אבל יש את מה שנקרא תעניות הקבועות בלוח השנה, ברמב"ם אומר צריך לחזור להיסטוריה וללמוד מה היה ולהסיק מסקנות להיום. אז שוב, כל אותם מלכים, יש הרבה מסקנות כמובן, הרבה מחשבות לעורר, כל אותם מלכים אדירים כמו אדריאנוס, שעניינו אתה רואה, זה להרוס ולהשמיד וחרב ודם ולשפוך, ועד שגומרת ארוחת הצהריים שלי, אני רוצה את כולם מתים פה, סתם כזה אכזריות. אז יש לנו שכנים כאלו, כנראה, במזרח התיכון ולא רק בעזה, שבאמת, אתה רואה, עניינם זה שפיכות דמים. אתה לא רואה מה, שום יצירה יש שם, הורגים, אפילו לא כלפינו, כלפי אחד מול השני בתוכם, סונים, שיעים, הורגים זה, זה, ודש, וככה, וככה, ואלג'יריה. אנשים שאין שום יצירה טכנולוגית, שום מדע, שום בניין, שום עשייה, שום דבר, הכל. חרבך תחיה כפשוטו. וזה מפחיד, זה מאיים. כל העולם זה מאיים, לא רק עלינו. אנחנו יודעים מה עובר עלינו פה בשבועות האחרונים, שזה תמצית של דברים שכבר עשו, בישלו אותם כמה שנים. אם יש לנו עסק, וצריך תמיד לא להתבלבל, אלא ללכת באותה חשיבה של אותו זקן, שאפילו את אדריאנוס זה תפס כנראה, לא אותו יהודי שניסה לצחוק עליו ועמד לו שם וזרקו לו את הפירות בפנים. אלא באמת גדולה מאוד, והיהודי בכלל לא ציפה לקבל סחבה, סיפר לי כשלא את המעשה, קיבלתי כסף. יופי, אבל זה לא הסיפור, זה לא תמורה הרי. למלך הקשה הזה מעביר מסר, לנו יש חיות. גם אם חשום פוגעים בנו ונשאר גוף, או לא נשאר גוף אפילו, יש תחיית המתים, יש המשכיות. הזרע הזה, גם אם לכאורה נכבש, אז אורך השולחן הציג את זה מצד שגם הקדוש הוא כועס עלינו, ואנחנו לא בסדר, באמת הם שום לא בסדר, שביזו את ירושלים ושכחו מה עיקר ומה תפן, מי יותר חשוב ירושלים או ביתר, אז בסדר, אז זה היה עונש. מצד שני, גם שכאילו גומרים, נראה רע מאוד, יש צמיחה. בתוך האדמה יש צמיחה, אבל גם, המסר הזה עובר גם בחיים, כי מה קרה אחר כך, אדריאנוס כבר מת, אז המלך אחר אמר לקבור אותה, והוא כבר לא ראה את זה. אבל בחייו הוא קיבל את המסר. המסר של אותו זקן, מול המלך העוצמתי הזה, האימתני הזה, המפחיד הזה, באמת, שהורג מכל הכיוונים, זה עניינו בחיים, זה... אנחנו לא תמיד מבינים את הראש הזה, אבל שאתה קורא היסטורית, מסע של כיבושים, אז כבשת, ותהיה 127 מדינות. אז מה? מה? מלך גדול, חזק, עושה משתה חצי שנה. סובות, אז מצד, אז מה? איפה זה הולך?
זה כוח, זה סתם כוח לשם כוח, לשם בריונות לפעמים. אנשים לזה יותר טובים, אלה יותר טוב בעולם. לא, אני שולט, אני אחזיר, אני אדכא אתכם, אני אשפיל אתכם, אני ארוג אתכם. מה? לא נותן כלום. עם ישראל בכלל זה לא הקטע, אני אומר לכבוש אחרים כדי לדכא אותם, ולמלל אותם. מה? זה לא הכיוון בכלל, זה לא הקטע. לכן, זה בדיוק ההבדל, שזה שוב ביטויים שונים, או גילויים שונים במהלך ההיסטוריה. עם ישראל שמת הוא כמו אותו זקן, עם ישראל הוא זקן כבר, באמת זקן, וממשיך את אותו זה, ובונים, ושוב אנחנו חוזרים כל שנה וקוראים את הפסוקים, כי תבואו לארץ, ונתתם כל עץ, כי תבואו ותבנו ותעשו. וגם אם לא היינו פה, כי היינו בגלות במשך עשרות מאות שנים, ראינו כאן, אבל החלום להמשיך לחיות את המקום הזה, הוא חלום שמגשם לאט לאט, לא שלם, יש הרבה מה לעשות, ואת המדע שעוד לא קיים, אבל יוצרים חיות כל הזמן, ואנחנו יוצרים, ובונים, ברגע, צריכים להגן על עצמנו, וצריך לשמור על עצמנו, וצריך לדאוג שאנחנו, אבל השאיפה היא הפוכה, ליצור ולבנות ולעשות ולפתח. אין ברירה, צריך לפתח פצצות חכמות וכיפות ברזל וכל דברים מתוחכמים, כי אנחנו צריכים להגיע לעצמם, אבל אנחנו היינו מעדיפים שכל ההשקעות, כל האנרגיות הללו יוכלו למקומות אחרים, לפתח דברים אחרים לגמרי. אבל בסדר, זה חלק מהחיים, זה לא הצבא הכי טוב בעולם, זה לא הסיפור, זה לא העניין שלנו. אבל בסדר, אין ברירה, אז אנחנו עושים את הדברים האלו. אבל הזקן הזה שמשדר פה מסר, אני, לא אני, אז בנה, יש המשכיות, יש חיות, זה מסר בחייו של אדריאנוס, לכן גם אם גדה בחורי כל קרן ישראל, כאילו באמת לא נשאר כלום, אז מגילת איכה מסיימת, שיון השם הולך ונשוב החדש שם נוקר קדם, תהיה התחדשות, הדברים ישובו, ויש תמיד נחמה, ירמיהו נביא החורבן, ויש תמיד נחמה, וכך הוא מסיימים, כי לא הכל יצמח ויתחדש מחדש, בעזרת השם.